שלום, נעים מאוד, אני רם יוניש, מנהל השיווק, פיתוח עסקי והפתרון המקצועי שיטת בדיקות בתחום של QA, Quality Assurance. רציתי לספר לכם על הדברים המעניינים שאנחנו עושים בטקט בתקופה האחרונה ודברים המעניינים לשנת 2011. אני חושב שיש שלושה תחומים שאנחנו נכנסים אליהם ונכנסנו אליהם השנה שהם יכולים מאוד לעניין. אחד זה בתחום של בדיקות למובייל, עם מעבדת מובייל מאוד גדולה, עם הרבה מאוד ציוד ומכשירים שאנחנו כרגע מתאימים. הדבר השני זה כל מה שקשור ל-Security Testing, בדיקות אבטחת מידע ברמה מאוד מאוד גבוהה, כולל Security Auditing למוצרים. והדבר השלישי הוא בתחום בדיקות BI, כולל שימוש בכלי BI, ממש אוטומציה ל-BI. הדבר האחרון שהוא שירות מעניין מאוד, זה שירות SASE בקלאוד, שבו אנחנו נספק שירות ברמה של חבילות, גם לאוטומציה, גם לעומסים וגם לפתרונות של ניהול, בדיקות, והכל מרחוק כחבילת שירות. אז אני מזמין אתכם להצטרף אלינו, אם כעובדים, אם כלקוחות. אני נהנה כל יום, וגם כך רוב העובדים שלנו. תודה, ונתראה.